אז בהתחלה היית מדפיס את החומרים שלך כדי שיהיה קופי, אבל הכלב שלך אכל לך את שיעורי הבית. אחר כך השתכללת ורכשת דיסק און קי לגיבוי חומרים, אז כבר לא היה מספיק מקום. אז קנית הארד דיסק חיצוני, ובדיוק שבוע אחרי פתאום התחלת לשמוע על גיבוי בענן חיצוני, או ענן פרטי. אז מה הכי טוב? שלום, שמי ניר דהן, הבעלים של עכבר המחשבים, ואני מאוד שמח שהצטרפת אליי, כי בסרטון הזה אני עומד לעזור לך לפזר קצת את ענני חוסר הוודאות שמרחפים מעל הצורך המאוד הגיוני שלך ושל העסק שלך, לגיבוי החומרים שעל המחשב. תראה, גיבוי החומר של המחשב הוא סופר קריטי, זה הרי לא סוד. בימינו הכל פשוט נמצא שם, מסמכים, דוחות, תמונות, ומה לא בעצם. אנחנו צריכים את הגיבוי הכי אמין שיש, כזה שאפשר לסמוך עליו בעיניים עצומות שלא יפשל. אז היום אספר לך בדיוק על איך תשיג את הראש השקט הזה. למעשה, התשובה שלי היא מאוד ברורה. הטיפ הכי טוב שיש לי לתת זה לגבות את החומר בגיבוי אמיתי בענן. מה כל כך אמיתי בגיבוי הזה? החומר מרחף לו אי שם בין עננים, ואני אמור לסמוך שהוא תמיד יהיה שם בשבילי, ורק עבורי? נשמע קצת הזוי, לא? אז זהו, שלא. חשוב מאוד שתדע, הגיבוי בענן הוא למעשה שמירת המידע של המחשב על גבי שרתים חיצוניים, ולא על המחשב עצמו. מדובר בשרתים מאובטחים, 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה, והמידע עליהם מוצפן בסטנדרטים צבאיים מחמירים ביותר. כדי שבאמת תהיה רגוע, לשרת הגיבוי יש 3 עד 4 שכבות של גיבויים נוספים. כלומר, המידע שלך מגובה על 3 עד 4 מחשבים. רק לך יש את הגישה לחומרים שלך, ועם שם המשתמש והסיסמה, אתה בפנים, מכל מקום בעולם. בגיבוי שכזה, אתה תקבל דוח יומי על גודל הגיבוי ומצב הגיבוי, והתחזוק כולו למעשה מתבצע על ידי ספק הענן, שתפקידו לספק לך את השירותים שרכשת באופן סדיר ורציף. כן, זה עולה כסף, אבל לא מדובר בעסק יקר מאוד, וכדאי שתזכור שגיבוי שכזה הוא למעשה תעודת הביטוח למידע הכי חשוב שקיים בעסק שלך, וידע זה כוח, ולזה כבר אין מחיר. במידה והחלטת לגבות מקומית, בנוסף לענן או במקום, גבי על 2 הארד דיסקים לפחות. אתה יודע, בכסת"ח. ואם כבר, אז תוציא את הגיבוי מהחדר לחדר אחר שיהיה בטוח. למקרה ואם הראש שלך מספיק בעננים, ואתה צריך תמיכה עם רגליים על הקרקע שתעשה את זה עבורך, אז תדע שלשירות הגיבוי לענן של עכבר המחשבים יש צבא שלם של אנשי גיבוי מקצועיים, שכל מה שחשוב להם בחיים זה שהמידע של הלקוחות שלו יהיה שמור ובטוח. בסרטון הבא, כשמחשבים ברוגז אחד עם השני, איך אחזיר את הסינרגיה לרשת המחשבים שלי. אספר לכם איך להחזיר את הסנכרון המושלם והמהיר לרשת המחשבים שלכם, ולעובדים דרכו את הפרודקטיביות.